ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. אנחנו מאוד, אני עדי מעוז, אני מנהלת שותפה בסדק רעות. אני פידה טבעוני עבוד ביי, מודיר שריק כפי ג'מעית מהפך תגייר. אנחנו רוצות לברך את כל הנוכחות והנוכחים שהגיעו ליום העיון שלנו. אנחנו מאוד שמחות שקדשתן את הזמן ובאתם לשמוע על המודל ולקחת לנו חלק בתהליך הזה. יום העיון הזה הוא הזדמנות בשבילנו להציג מודל שעבדנו עליו בשנתיים האחרונות, מודל שעוסק בנושא של קידום שותפות יהודית פלסטינית בקהילות מוחלשות. המודל הוא תוצר של עבודה של מהפך תגייר וסדק רעות בפרויקט משותף יחד עם אוקספאם, שכלל תהליך למידה שנמשך במהלך השנתיים וקצת האחרונות. מבחינתנו יום העיון הזה הוא הזדמנות להציג את המודל ולשתף אתכן ואתכם בכל התובנות שהגענו להם בתהליך של השנתיים האחרונות, אבל מעבר לזה הוא גם לא סגור מבחינתנו, הוא לא סגור במובן הזה שאנחנו כשני ארגונים שעושים עבודת שטח, אנחנו גם מאוד שמחים לקיים תהליך למידה משותף ותהליך הסתכלות משותף על העבודה שעשינו ועל המודל שאנחנו נציג, ולעשות חשיבה משותפת וללמוד מכל הנוכחים והנוכחות איך לעשות את העבודה שלנו בצורה, איך להטיב אותה, איך להגיע ליותר אנשים, איך לעשות עבודה משמעותית יותר. אז מבחינתנו זה ממש הזדמנות לחשיבה משותפת. انا شخصيا واحنا بمهبخ تغيير بسعدنا كثير انه هذا اليوم الدراسي عم نقيمه بعد شراكه اللي استمرت سنين ولكن اخر سنتين بشكل كثير متواصل مع صداقه رعوت وكمان اوكسفام كانت جزء منها. سيروره اللي علمتنا, انا شخصيا انضميت لها بس بالسنه الاخيره, ولكن علمتنا كثير عن عملنا الداخلي وبسعدنا كمان انه نشارككم فيها اكثر. واحنا بنشوف اليوم نوع من فرصه انه نتشارك نسمع وتسمعونا ونقدر نطور حالنا اكثر ونطور تاثيرنا كلياتنا بانه نبني مجتمع افضل للجميع. لا يمكن الحديث عن الشراكه بدون الحديث عن الوضع السياسي والاجتماعي اللي موجود. العداله الاجتماعيه والمساواه هي كل الوقت حلم اللي احنا بدنا نوصل له, ولكن بظل الوضع السياسي الراهن وما زال الاحتلال موجود, كل وقت احنا بنواجه صعوبات وتحديات. مع مرور الوقت احنا عم نحس انه كمان المجتمع الفلسطيني وكمان المجتمع اليهودي عم بيصيروا متطرفين اكثر واكثر, وهي كمان تحدي لنا بانه نواجهه ونقدر نتعامل معه. في حتى اصوات محبطه اكثر واكثر بداخل المجتمعين اللي بتلغي الاخر, بتلغي المختلف, بتلغي اللي بيفكر بطريقه مختلفه, وهذا كمان بزيد تحديات قدامنا. من جهه ثانيه عم بزيد التشهير السياسي ممكن نسميه, اللي من خلاله في فرصه اكثر لفرض سيطره, لفرض السيطره والهيمنه ليهوديه الدوله, وبهي الطريقه عمليا عم نشوفها من خلال مصادره الاراضي, هدم البيوت, تهجير الناس من بيوتها, واخر حاله كانت لام احمد من عكا اللي بتمثل بفكر مئات العائلات المختلفه بكثير من بلادنا العربيه وبالاساس البلاد العربيه اليهوديه. سن القوانين العنصريه, تضييق مؤسسات المجتمع المدني, كل هاي عوامل كل بتصعب اكثر, كل زي جورمين שמקשים יותר ויותר וגורמים לנו להתקל בקשיים ביום יום. אנחנו רואים גם את המדיניות של הפרד ומשול דרך גיוס הצעירים הנוצרים וגיוס השירות האזרחי, מה שנקרא, ולכן אנחנו מתמקדים בפעילות חברתית על מנת שהחברה המקומית תיטול חלק יותר גדול על מנת לשנות את המציאות, כדי שבסופו של דבר נגרום לשינוי המדיניות הכללית ולסיים את הכיבוש. אנחנו חולמים לחיות בחברה שיש בה כבוד לכל פרט ושוויון בהזדמנויות, אבל המציאות הפוליטית והאתגרים, החברה הפטריארכלית שאנחנו חיים בה, שמדירים את הנשים מהמרחב הציבורי
גם זה נחשב לאתגר שעומד בפנינו, התפשטות הגזענות בתוך החברה הישראלית נחשב לגורם מסייע לפעילות על מנת לשנות את המציאות. עבודה ציבורית נחשבת לעבודה קשה מאוד ומצריכה אורך רוח וסבלנות וקשר עם מממנים ומממנות. לבסוף אני רוצה לתת לעדית להמשיך, אבל עלינו להיאבק ביחד נגד הפרטה, ניצול עובדים, סגירת פערים בחינוך, תקציבים גדולים שמופנים להתנחלויות שמממנים את הקולוניאליזם ותופעות כאלו. לעוני יש צבע מסוים, צבע של נשים, של מזרחיים ופלסטינים. אני רוצה להוסיף ככה כמה דברים ולהתמקד בתפקיד של מערכת החינוך והשפעתה על עיצוב התפיסה של צעירים ובני נוער פה בארץ. אני אגיד את זה כמה מילים, שמערכת החינוך מצד אחד תורמת לחיזוק או לעיגון של תחושות לאומיות ושל זהות לאומית ציונית בקרב נוער יהודי וצעירים יהודים. היא תורמת תחושות ולפיתוח של רגשות לאומניים, להתבצרות לאומית ולכינונה של זהות ציונית שרואה בפלסטיני אויב. תוך מחיקה של הזהויות של קבוצות אחרות שאינן משתייכות להגמוניה. מצד שני, בקרב בני, או מאידך גיסה, בקרב בני נוער פלסטינים, עלנו דיון במשרד הזה, בקרב בני נוער פלסטינים היא תורמת לטשטוש של זהות לאומית ולקבלה של עמדה נחותה כאזרח סוג ב'. במקביל לכל זה, היא מחזקת באופן מיוחד את האתוס של מי שיכול, מי שיתאמץ וירצה מאוד יצליח. מה שמעכב גם תפיסות של, או את היכולת לראות ולבקר את החברה, ולראות את החוסר שוויון ואת האי שוויון שקיים בתוך כל אחת מהחברות פנימה ובחברה באופן כללי. ובמובן זה גם מעכבת אופציות של התנגדות. אנחנו עדים בשני הציבורים, כמו שהזכרנו, לחוסר אמון שהולך וגדל באפשרות לקיים שותפות יהודית פלסטינית, באפשרות לקיים מאבק משותף לשינוי של המציאות, לאור כל הסוגיות שפידה העלתה. אנחנו רואים עמדות שהולכות ומקצינות, ואנחנו כשני ארגונים מתמודדים עם זה ביום יום ומנסים לשנות את זה, תוך עבודה משותפת יומיומית, מה שנקרא גרס רוץ בשטח. קידום שותפות יהודית פלסטינית בתנאים האלה, בתנאים הפוליטיים שהזכרנו, בתנאים שמייצרת מערכת החינוך, היא משימה לא פשוטה. היא משימה הכרחית שמבחינתנו מחייבת, אני מתרגשת, סליחה. היא מחייבת עבודה מאומצת ויומיומית עם האנשים שאנחנו מנסים להגיע אליהם. ניסיון מתמיד להרחיב את קהלי היעד ולהגיע לעוד ועוד אנשים שירצו לקחת חלק במעגלים ובעשייה מהסוג הזה. שותפות מבחינתנו במובן זה היא מאבק משותף. היא תפיסה שיש לנו אחריות לשנות את המציאות ביחד, לקדם חברה שהיא שוויונית, צודקת, לעשות שינוי בחלוקת המשאבים, לקחת אחריות על עוולות היסטוריים ולהתקדם קדימה לקראת בנייה של חברה שהיא משותפת, שלוקחת בחשבון את הקיום של שני הקולקטיבים, שמניחה ששני הקולקטיבים ימשיכו להתקיים בה, לנהל את עצמם ולקדם ולחיות, להיות מסוגלים לחיות ביחד. אנחנו רוצות לתאר את התהליך של העבודה לקראת בניית המודל הזה. אנחנו עבדנו במשך כשנתיים. התחלנו למעשה דרך למידה עצמית. אני מרשה לעצמי להגיד שדיברנו על בנייה, כי יש כאלו שהתחילו קודם לכן, למדנו על הניסיון שלנו, על העבודה שלנו. אנחנו נציג את המודל, העמיתים שלנו נציג את המודל. במהלך השנתיים הללו היה שיתוף פעולה בין שתי העמותות. היה שיתוף פעולה עם מומחים וצוותים שהשתתפו בהוויה ובתהליך הלמידה
אנחנו שתי עמותות שמתמקדות בעבודה בתחום החינוך ובעבודה ציבורית. התמקדנו בשני הנושאים הללו וניסינו ליישם את השותפות. ניסינו כל הזמן לעשות את זה דרך צוותי עבודה משותפים יהודים וערבים בכל השלבים של עבודת העמותות. היה חשוב בשבילנו לנסח את ההמשגה הזאת החיצונית ולא רק הפנימית. כשאני יודע להגיד מי אני בכל רם ואנחנו משתפים אתכם בזה, זה תורם לדיאלוג בינינו. לנו, לכם, לנושא עצמו, זה גם תורם לנו להתפתח. אם זה לדבר על מהפך בשטח עם האנשים ובין האנשים, בתוך האנשים זה חשוב מאוד, ועם הזמן אנחנו נכנסים אל תוך החברה האזרחית, אבל אנחנו לבד לא יכולים כחברה אזרחית. אנחנו לא אחראים לבד על המצב הקיים, כי יש ארגונים ומסגרות נוספות, וזה החלום שלנו שכולם יהיו שותפים. אנחנו עובדים עם אזורים שונים, אוכלוסיות שונות, יהודים וערבים, ולכן היה חשוב לשמוע מה הם אומרים ומה תגובותיהם למודל הזה. אנחנו רואים שחשוב מאוד ליישם את המודל הזה לא רק בארגונים שלנו, אלא גם בארגונים אחרים בתוך החברה היהודית והערבית, שחשוב בשבילם לסיים את הכיבוש ולבנות חברה צודקת. לכן אנחנו מקווים שהמודל הזה יכול להועיל לארגונים שעובדים בחינוך ובעבודה ציבורית, לא רק בנושאים של יהודים ופלסטינים. אנחנו מקווים שהניסיון שלנו יועיל לכם, ושאנחנו גם נלמד איך להתפתח יותר ולהשפיע יותר. אנחנו רוצות לנצל את ההזדמנות הזאת להגיד תודה לכל מי שהיו שותפים ושותפות לניסוח של המודל, לכל הרכזות של הארגונים, לרכזות של שני הארגונים, לוועדים, לוועד המנהל של שני הארגונים, לוועדים המנהלים, אומרים את זה. אנחנו רוצות להודות לדוברים ולדוברות שיבואו לדבר פה בפאנל, ובהמשך היום גם לקולין קרג שיבואו לדבר פה. אנחנו נציג את כולם כמובן אחר כך. אנחנו רוצות גם להודות לכל האנשים, לשותפים ולשותפות שלנו לדרך, שהעברנו להם את המודל וקיבלנו פידבקים מאוד מאוד משמעותיים, שאפשרו לנו להגיע למודל המדויק והמנוסח כפי שקיבלתם אותו היום. אנחנו כמובן רוצות להודות גם לאיחוד האירופי, שאפשר את קיומו של הפרויקט הזה. במהלך היום הזה, אני רוצה להציג את התוכנית, זאת אומרת, אנחנו הולכים בשלב הבא לשמוע על המודל מאיתמר והנה, שהולכים להציג אותו. אתם תשמעו עליו שמה, אין לי מה להרחיב בנקודה זו. לאחר מכן אנחנו מקווים שנוכל לעשות איזושהי הפסקה קצרה ונמשיך לפאנל, אותו ינחו פידה וליאור, ונציג את כל ארבעת הדוברות והדוברים שידברו בו. לאחר מכן אנחנו נצא להפסקת צהריים, ונחזור מהפסקת הצהריים ונשמע הרצאה מקולין קרג, שהוא פעיל צפון אירי. נציג אותו גם כשנעלה לבמה, הנה הוא מחייך, הוא שמע את השם שלו. ונסיים את היום בקבוצות דיון. אנחנו מקוות לפתוח שלוש קבוצות דיון, כל אחת תתעסק בנושא קצת אחר, והן תהיינה הזדמנות ככה לדבר על כל הלמידות והתובנות שיעלו במהלך היום הזה מהדיון סביב המודל, וככה לשמוע יותר מהנוכחים והנוכחות פה. אז אנחנו מאחלות לכולן ולכולם שיהיה יום מעניין ומרתק ומלא למידות, ותודה רבה. שוקרן אלקו.